היום ננסה לדבר על הלהקה הכי מפורסמת שיצאה מתוך ישראל, להקת מטאל, ואני כמובן מתכוון על להקת אורפנד לנד. להקת אורפנד לנד, וכל אחד יודע שישראל זה מדינה קטנה, שהסצנה של המטאל זה לא כל כך סצנה כל כך גדולה, לצערנו. אמנם אני מגיע מיוון, ואפילו ביוון, שזה גם לא מדינה כל כך גדולה, ביוון יש סצנה חבל על הזמן היום. ובכל אופן, בישראל היום מתחילים לראות יותר ויותר להקות יוצאות, ובכל אופן, תמיד צריכים לשקור שבעיקר היו ארבע להקות ראשונות, ולא רק, אבל בעיקר ארבע להקות, שהם היו, איך אומרים, הדגל הראשון של הסצנה של המטל, בישראל כלפי חוץ, כן, כלפי אלו שהשם שלהם הפך להיות טיפה יותר מפורשם חוץ רק מישראל, ואם אנחנו מדברים על להקות כמו מלך אש, כמו הרלו, כמו למשל כמובן להקת שלם, ואין מה לדבר גם להקת אורפנד לנד, שהם הראשונים שלקו את השם של ישראל מבחינת מטל ישראלי, ופרסמו את זה בכל העולם. לא לדבר גם שאורפנד לנד זה הלהקה שאפילו שבא מישראל, שאפילו שזה להקה של יהודים, בכל אופן היא להקה שמאוד אנשים במדינות ערב, במדינות מוסלמיות, אוהבים את הלהקה הזאת, וזה דבר שזה פורץ גבולות, המוזיקה פורץ את הגבולות, זה נכון, ומוזיקת מטל על אחת כמה וכמה. אוקיי, אז היום אני אנסה לדבר על, על האלבומים של הלהקה, שש אלבומים סך הכל, מהפחות אהוב ליותר אהוב, רק להזכיר שהלהקה, בלהקה היום יש בעיקר עדיין שתי אנשים חשובים שהם התחילו את הלהקה, קובי פרחי כמובן ואורי זלחה, יש לי גם את הכבוד להגיד את אורי מקרוב. בלהקה היה גם כמובן יוסי ססי, שגם הוא עזב את הלהקה ב-2014. אם אני לא טועה, הלהקה שהתחילה בשביבות 1991 בשם רשורקשיון, ורק אחר כך ב-92 קיבלו את השם אורפנד לנד, פרפרזה של פרומיס לנד, ארץ המובטחת. יש גם גישה ששמעתי, אני לא יודע אם זה נכונה, שלקו את זה גם מאיזה שיר של יהודה פוליקר, יהודה פוליקר דרך אגב שהשורשים שלו מיוון, שהוא באיזה שיר כנראה הוא מדבר על הנושא של ארץ יתומה, אז משם ארץ יתומה זה אורפנד לנד, אז אני לא יודע בדיוק מאיזה, כאילו, איזה גרסה בדיוק אמיתית, אבל בסדר. אורפנד לנד, עד היום הזה, דוגלת שהיא להקת, מה שנקרא Pioneers of Oriental Metal, וזה נכון, וזה נכון, אבל אפשר לבוא להגיד שבאיזשהו שלב, באמצע פחות או יותר של, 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 של התקופה, בין האלבום מבול ו-The Never Ending Way of Our Warrior, היה להם גם המון השפעות מפרוגרסיב, רוק ומטל. אוקיי. אז בואו נתחיל. במקום השישי, לצערי האחרון, אני שם את האלבום החמישי שלהם שיצא ב-2013, ואני מדבר על האלבום All is One. כולם אחד, כמו שנקרא בעברית. All is One, עכשיו ככה, האלבום הזה נחשב אחד מהאלבומים, בוא נגיד, המוצלחים של אורפנד לנד, כן? והאנשים שמאוד אוהבים את הלהקה, עדיין הם אוהבים מאוד גם את האלבום. אני יודע גם שאורי, יש לו גם, כאילו, יש לו גם קעקוע של דווקא של הציור של האלבום על היד. בכל אופן, תשימו לב, בכל אופן, אני שם את האלבום הזה, במקום הזה, במקום השישי, בגלל שלפי טעמי, באלבום הזה הם הופכים להיות אוריינטל וקצת פחות מטל, אוקיי? אמנם יש פה גם עדיין שיר אחד או שתיים שיש להם את הסגנון הישן, אבל צריכים להבין, כן? הם התחילו כמו איזה סגנון של אוריינטל או אטמוספריקל או מלודיק, איך שאתם תגידו את זה, death metal, ולאט לאט לאט הפכו להיות טיפה יותר פרוגרסיב, ההשפעות של הדס מטל הפכו להיות פחות ופחות ופחות,
והשפעות מהאוריינטל מיוזיק, ובעיקר מהאוריינטל, גם האוריינטל מיוזיק, המוזיקה האוריינטלית, גם אם זה ממדינות האסלאם, הערב, וגם אם זה מהשפעות היהודיות שיש בלהקה, כן, מעדות המזרח וכולי, מוזיקת עדות המזרח, איך אומרים? הם הפכו להיות יותר ויותר דומיננטים עם הזמן. ולזה מבחינתי זה מגיע במקום הזה. לפני שנגיע לאלבום הבא, רק להשקיר שאורפנד לנד הוציאו גם איזה ספליט ביחד עם להקת עם הספר. עם הספר זה להקת פרוגרסיב מטל ישראלי מצוינת, מצוינת. ועם הספר הם הוציאו בעיקר ב-2008 את האלבום הראשון שלהם, Exodus Slaves for Life, אלבום חבל על הזמן, פרוגרסיב מטל, שגם מדברים פה על היציאת מצרים בעיקר, לוקים את הסיפורים שלהם מהתנך, ואם אני לא טועה, היו צריכים להוציא עוד אלבום, בסוף לא הסתדר, עם הספר בסוף זה דבר, הדבר השני שיש להם יהיה, זה ספליט, זה בסוף ביחד עם אורפנד לנד, דרך אגב, גם אני לא טועה, קובי פרחי הוא גם אושר והוא אומר קטעים גם באלבום הזה, Slaves for Life, של עם הספר. ואנחנו רואים את עם הספר מוצאים ביחד עם Orphaned Land, ספליט ב-2016, שזה נקרא קנען. אוקיי? שזה גם סיפור על הסיפור התנאיכי של אברהם, יצחק, שרה, אגר וישמעאל. מעניין גם. אוקיי. עכשיו אנחנו חוזרים ואני מגיע למקום החמישי. מבחינתי במקום חמש מגיע האלבום שנקרא Unsung Prophets and Dead Messiahs. מדבר על האלבום האחרון של אורפנד לנד של 2018. ופה אני באמת אני יכול לבוא ולהגיד, חבר'ה, כואב לי הלב שאני אומר את זה, זה אלבום מצוין, אלבום מצוין, וכואב לי הלב שאני שם אותו במקום הזה, אלא רק בגלל האלבומים שיבואו אחרי, הוא מגיע למקום הזה. זה אלבום מצוין, נכון, זה הסגנון החדש של אורפנד לנד, אפילו פעם משונה שאני שמעתי אותו, אני לא כל כך חומר עם, אמרתי, רגע, זה משכיל לי את ה-Only Swan, אבל אחר כך כמה פעמים, אחרי זה שאני שמעתי, אמרתי, אופה, יש פה משהו אחר. יש פה משהו אחר, משהו ממש לבחינתי, פי אלף יותר טוב מ-Only Swan, בסגנון החדש של Orphaned Land. הביאו גם המון גסטס, כן, הביאו את תומאס מ-At the Gates, הביאו את חנסי מבלייד גרדיאן, והביאו גם את סטיב חקט מגנסיס, באלבום הספציפי. אלבום חבל על הזמן מבחינתי, של 2018. אוקיי, עכשיו, במקום הרביעי, מבחינתי מגיע, האלבום הרביעי שלהם דרך אגב, The Never Ending Way of All Warrior. כן, כמובן עושים גם את המשחק של המילים All Warrior, All בעברית זה All כמובן, Warrior גם מסיים ב-All. אוקיי. איי, אלבום שבאמת אני גם בהתחלה שיצא, מאוד אומנם אהבתי את השיר שפרי, שהוא פותח את האלבום, כן, גם שיר מאוד מיוחד מהתרבות היהודית מתימן, אוקיי, בואו לא ניכנס לזה, אבל באותו, אני זוכר, באותו תקופה, האלבום עדיין, לא היה מאלבומים האהובים שלי. היום, אני יכול לבוא להגיד, זה אחד מאלבומים הטובים ביותר של Orphaned Land. אומנם זה היה בדיוק בתקופה בין שלוש אלבומים הראשונים למה שיבוא אחר כך, פה יש גם הרבה דברים של אוריינטל, וגם יש הרבה דברים של פרוגרסיב מטל ופרוגרסיב רוק, אולי זה גם בגלל שכאן יש המון השפעות מסטיבן ווילסון,
שגם היה קשור ליצירת האלבום באיזו דרך. הוא היה גם עשה את המיקסינג של האלבום. זה אלבום גם מאוד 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 טוב, שגם הפך להיות מאוד מפורסם, יש המון אנשים שדווקא מעדיפים את האלבום הזה כאלבום האהוב שלהם. אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים במקום השלישי. ופה אני יכול לבוא להגיד לכם שבאמת אם אתם שואלים אותי איזה אורפנלנד אתה מעדיף, אני אומר תמיד אני מעדיף את התקופה הראשונה, את השלוש האלבומים הראשונים של אורפנלנד. שאלה מה עכשיו יבוא קודם או יבוא אחר כך. במקום השלישי מבחינתי מגיע האלבום הראשון שלהם, של 1994, הראשון שלהם, הדבוט שלהם בשם שחרה. כן, אלבום מיוחד במינו לתקופה שיצא. כן, כמובן יש פה גם את The Beloved's Cry. חבל הזמן האלבום הזה, מאוד אהבתי, מאוד אהבתי כשיצא האלבום. מאוד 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 טוב, אבל עדיין פה רואים שאורפנלנד מחפשים למצוא את עצמם. זו התחלה טובה אומנם כאלבום, גם בתקופה שיצא. זה מאוד מזכיר לי גם את, תבינו, מזכיר לי, אם אני בא מיוון, מזכיר לי גם את הדברים הראשונים שהוציאו ספטיק פלס, או להקת גם של אטמוספריק, ולא יודע איך תגידו, דס מטל, נייטפול מיוון גם. שזה גם להקות שהיה להם גם השפעות, גם אם אני מדבר על ספטיק פלס ונייטפול, בשלבים הראשונים היה להם גם איזו השפעה מהצד של הבלק מטל, אבל יותר בוא נגיד מלודיק דף מטל, אבל זה לא כמו כאילו הסגנון שכמו שאנחנו מקימים את זה מסווידן, לא. וזה אורפנלנד באלבום סחרה, יש לו כמובן הרבה דברים מאוריינטל, אוריינטים פה, אבל אני מקשר את זה ללהקות כאלו, או כמו למשל להקת תיאמט מפילנד וכו'. אוקיי, עכשיו במקום השני, ופה באמת בין המקום השני והראשון יש לי תמיד מחלוקת מה יבוא קודם, מה יבוא אחר כך. טוב, במקום השני מבחינתי מגיע האלבום השלישי שלהם. האלבום מבול, מבול, ואני יודע שיש המון אנשים, ובצדק, ובצדק מעדיפים את האלבום הזה במקום הראשון. ואני מבין את זה. אם הייתי מדבר אולי בצורה יותר אובייקטיבית, גם אני, וגם תמיד יש את המחלוקת, לפעמים גם אני אשים את זה במקום הראשון, ואני לא אומר שלא. כמובן השם המלא של האלבום זה The Story of the Three Sons of Seven, זה אלבום קונספט. של אורפנלנד, ויש גם המון השפעות, כמו קובי פאחי אומר, מהקונספט של איירון מיידן, Seven Son of Seven Son, מבחינת הרעיון הכללי, כן? לוקח את הסיפור כמובן של המבול, גם מהתנך, גם ממקורות אחרים, מיתולוגיות של עמים אחרים, וזה אלבום מצוין, אלבום מצוין. פה רואים את אורפנלנד גם של התקופה הישנה, יש עדיין פה דברים של דס מטל, של מלודיק דס מטל, בוא נגיד, אבל יש גם פה השפעות מפרוגרסיב מטל, מפרוגרסיב, כן? ואולי באלבום הזה הגיעו, באלבום הזה ובאלבום שבא אחר כך, The Never Ending Way of Our Warrior, זה שתי האלבומים שהגיעו לשיא שלהם מבחינת היצירה. אני מקווה גם שימשיכו, ואני אומר עוד פעם שאלבום האחרון, סנק פרופט, מסייס, היה אלבום מצוין. אבל זה מאוד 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 קשה לי, שהאלבום הזה, לא לשים אותו ממש במקומות הקבועים ביותר. ולצערי, האלבום הזה מפסיד טיפה, רק בגלל שבמקום הראשון מבחינתי, מגיע, דרך אגב, זה יצא ב-2004, ואחר כך גם יוציאו גם את ה-EP של הנהלת ב-2005. וכי במקום, האלבום הזה אמרתי, מבחינתי, היה אמור להיות במקום הראשון, אבל עדיין אני שם במקום הראשון את האלבום השני שלהם,
אל נורא עלילה של 1996. מה להגיד על הבוב הזה? מה להגיד? כן, עכשיו מבחינת סובייקטיבית, מבחינתי, זה האלבום של אורפנדלנד. אומרים לי אורפנדלנד, תמיד, כי אני אומר, שתי אלבומים, מבול ואל נורא עלילה, כראשונים, אבל אל נורא עלילה, אין, לא יודע. אולי פה כי בגלל האלו, ההשפעות של הדאת' מטל, או שלפחות המלודיק דאת' מטל, הם פה יותר מכל אלבום אחר, אומר מה היו גם בשחר, אבל פה, משחר אל נורא עלילה, באמת רואים התקדמות אדירה, יש פה שירים כמו Find Yourself, Discover God, Like Fire to Water, The Truth Within, כן? וכהנה וכהנה, שירים חבל על הזמן. ובאמת, אם מישהו רוצה להתחיל להבין מי זה אורפנדלנד, אני הייתי ממליץ לו או להתחיל וכן, להתחיל לפחות או עם הבול, או עם אל נורא עלילה, ואפילו אולי גם עם The Never Ending Way, way of Our Warrior. כן, זה השלוש הרבובים שהייתי ממליץ, שמישהו יתחיל אם לא מכיר אותם. זהו, אז מישראל ומירושלים, סטי מטל וסטי חבי.